ההתקוממות הערבית. הכביש הזה זה כביש בריטי. כן. יחד עם הפילבוקסים שמגינים עליו. כן. וזה תפיסת הגנה כנגד גרמנים. וההתקוממות הערבית, האינתיפאדה השנייה בעצם, האינתיפאדה הראשונה זה... זאת אומרת, הגרמנים, כמו שהעירו את הערבים בצפון אפריקה, כמו שהעירו את הערבים בצפון אפריקה, העירו את האזור הזה. העירו את האזור הזה. מי, הערבים? כן, לא, הגרמנים. הגרמנים הסלמו במלחמת עולם השנייה 200 גרמנים, ארים. הסלמו אותם, ניתנו אותם ערבית, כמו לורנס איש ערב כזה, ושלחו אותם לצפון אפריקה כדי שיקימו שם את התחנות הרדיו בערבית, שעשו תעמולה גרמנית. וככה הם למעשה, בדלת הכי פתוחה, כבשו את כל צפון אפריקה, הגרמנים, בלי להפעיל כוח. עד שהנסיך המצרי, יוצא מרצדס מפה, 8 מטר אורך, פתוח, גג נפתח כזה, וזה המתנה לך.